אז בהמשך להרצאה של ברוס בנושא עיבוד תמונה וראייה מוחשבת, נדבר כעת על יכולות חדשות, טיפים וטריקים בתחומים הללו. כמו שאתם בטח יודעים, MatWorks מוציאה גרסת מוצרים חדשה פעמיים בשנה, אחת בסביבות חודש מרץ והשנייה בסביבות ספטמבר, ובין לבין היא מוציאה support packages, אלה הם ה-service packs שלנו. הגרסה הגדולה הכי עדכנית יצאה לפני כחודשיים וחצי, והיא נקראת R2019A, כמה כאן עובדים איתה? יפה. אוקיי, אז במהלך הגרסאות האחרונות נוספו הרבה אלגוריתמים והרבה יכולות לתוך ארסנל כלי עיבוד התמונה והראייה הממוחשבת שבסביבת MATLAB. אנחנו נדבר עכשיו רק על חלק מהם ונדגים חלק קטן יותר. אני מתנצל, פשוט אנחנו לא נוכל להציג את כל החידושים ובטח שלא להדגים את הכל, אבל מי שמתעניין במשהו מהדברים שאני לא אספיק להדגים, תמיד יכול להרחיב בעזרת ההלפ, או לפנות אלינו לסיסטמטיקס. את החידושים בתחום של העיבוד תמונה וראייה מוחשבת נחלק לחמש קטגוריות ובהם נדון במהלך ההרצאה הזאת. אז הסוג הראשון של חידושים שאני מדבר עליו זה אפס שאפשר להשתמש בהם כדי להאיץ את תהליך הפיתוח. יש גם פונקציות חדשות שמטרתן להקל על תהליך הפיתוח. לגבי יכולות חדשות בתחום של Deep and Reinforcement Learning, דיברנו על זה די הרבה במליאה, אז נקדיש לזה פרחסית מעט זמן. על ממשקים פתוחים למערכות וכלים חיצוניים ברוס דיבר, ולכן אני לזה לא אתייחס. כן ניתן התייחסות לחידושים בהקשר של תמיכה ביצירת קוד למגוון רחב של טארגטס. אז נתחיל בלדבר על אפס. אז אחד הנושאים שמטוורקס מקדישה לו הכי הרבה משאבים בשנים האחרונות זה שיפור ההנגשה של האלגוריתמים השונים אלינו המשתמשים, על ידי יצירה של עוד ועוד ממשקים גרפיים אינטראקטיביים להפעלה של פונקציות, ממשקים שנקראים apps. כמה כאן הכירו את הלשונית של apps במטלאב לפני הכנס הזה? אוקיי, יפה. אז למי שלא מכיר ומי שרוצה בכל זאת לשמוע מסודר, אז apps זה יישומים שמגיעים עם הכלים שיש לכם ברישיון, זה לא אפליקציות שאתם קונים באיזה app store. מה שכן, אתם בהחלט יכולים להוריד apps מתוך הפייל אקסצ'יין של MATWORKS שנקרא MATLAB Central. אתם גם יכולים להכין apps בעצמכם ולהפיץ בתוך הארגון. במהלך ההרצאה אנחנו נזכור חלק מהapps הרלוונטיים למי שיושבים כאן, יש גם apps בתחומים אחרים, אנחנו נתעסק רק באפס של עיבוד תמונה וראייה מוחשבת. כמו שאתם תראו, הם מאפשרים להאיץ מגוון תהליכי עבודה, ואפשר לשנות כל מיני פרמטרים בצורה אינטראקטיבית, לראות את ההשפעה של זה, לייצא את התוצאות, ובדרך כלל אפשר לקבל מתוך האפ בצורה אוטומטית קוד MATLAB שקול, אותו קוד שהייתם צריכים להקליד כדי לקבל את אותה תוצאה שקיבלתם כשעבדתם בצורה אינטראקטיבית ונוחה עם העכבר. בקוד הזה אפשר להשתמש אחר כך בשביל לעשות באלגוריתם שאתם פיתחתם שימוש עבור דאטאסט גדול יותר. אנחנו נזכור עכשיו כמה מהאפס מתחום עיבוד התמונה והראייה המוחשבת, וכמה מהיכולות החדשות שהתווספו באפס האלה. באמת שאנחנו לא נוכל לדון בכל האפס, יש הרבה. אז נתחיל קצת עם אפס למורפולוגיה וסגמנטציה. אז בהקשר הזה יש למשל את ה-Color Thresholder App, שהוא נוסף ב-R2014A, שזה לפני חמש שנים, והוא עוזר לבצע סגמנטציה על בסיס של צבע. בואו נראה דוגמה של זה. אז עוד לא ראיתם היום MATLAB בלייב. אז הנה, אני הולך למחיצה ללשונית של האפס, בוחר פה ב-Color Thresholder. אנחנו נטען לתוכו את אחת התמונות שיש לי כאן בדיסק, אז אפשר גם להכניס תמונה בלייב מהמצלמה. נטען למשל את התמונה הזאת של ה-M&Ms. ונגיד שאני רוצה להשאיר רק את ה-M&Ms הכתומים שמופיעים כאן, הוא פותח לי, האפ פותח לי את התמונה הזאת בכל מיני מרחבי צבעים, בואו נעבוד למשל עם ה-LAB, באמצעות התצוגה הזאת אני יכול לראות אולי באיזה מרחב צבעים יהיה לי יותר נוח לעבוד. הדבר הזה, הפוינט קלאוד הזה שאתם רואים, זה משהו שנוסף ב-R2016B, הפיצ'ר הזה, לראות את המידע של הצבע בתור פוינט קלאוד, אני אסתדר כרגע בלעדיו. אתם רואים פה את ההיסטוגרמות של ה-LA ו-B, מה שנחמד זה שאפשר לשחק איתם והן אינטראקטיביות, זאת אומרת אם אני מעלה פה את הסף הזה, אני נפטרתי כמעט מכל הרקע ונשארתי רק עם ה-M&Ms הכתומים והאדומים, אם נשחק גם עם ה-B, אז נצליח להיפטר גם מחלק מה-M&Ms האדומים, אלה שרצינו להיפטר מהם, השארתי פה קצת רעשים, זה בכוונה, זה בשביל הדוגמה הבאה. מה שנחמד זה שאני יכול לייצא עכשיו או את התמונה, אל המטלאב,
כמה סוגים של תמונות שאפשר לקבל מהאפ הזה, וגם פונקציה, קוד מטלאב שקול, לכל מה שהרגע עשיתי עם העכבר. אוקיי, אפ שימושי אחר, שגם מופיע בשקף, זה ה-Image Region Analyzer, שהוא מאפשר לכם לחקור אזורים בתמונה בינארית, לאבד אותם ולסנן אותם. אז למשל, אם ניקח את האפ הזה רגע, אפ, Image Region Analyzer, זה, ונכניס לתוכו את התמונה שהרגע קיבלנו מהאפ הקודם, זו. אז קודם כל הוא מראה לכם בצד ימין, זה בעצם כמו הפלט של region props, אתם רואים את הבלובים השונים שיש כרגע בתמונה, שכמובן אני יכול לעמוד על השורות השונות והוא יראה לי לאיזה מהבלובים הוא מתייחס. אני יכול למלא, אתם רואים שחלק מהבלובים כאן הם עם חורים, אז אני יכול ללחוץ על הצ'קבוקס הזה והוא ימלא את החורים, כן? זה כמו ה-image I'm fill עם האופציה של holes. ואני יכול למשל לסנן את כל הרעשים האלה, את כל הבלובים הקטנים שאני רואה שהם מכילים כמות ספורה של פיקסלים, אני יכול למשל להחליט שאני רוצה להשאיר רק את הבלובים שמכילים לי מעל 120 פיקסלים. בסדר, אז זה ניקה לי את הכל, ושוב, אני יכול לייצא את התמונה או את הטבלה הזאת שיש בצד ימין, או לקבל פונקציית מטלאב שקולה לכל מה שרגע עשיתי בצורה נוחה עם העכבר, בלי להסתבך עם הסינטקס, בלי להסתבך עם שמות של פונקציות, הכל פה דרך האפ. אז זה היה ה-Color Threshold ו-Image Region Analyzer. Image Morphology זה אפ שמגיע מה-File Exchange, אז אפשר להוריד אותו משם. הוא מאפשר לבחון כל מיני פעולות מורפולוגיות ו-Structuring Elements על התמונות שלכם. וה-Image Segmenter שאתם רואים בצד שמאל למטה, זה אפ שעוזר לבצע סגמנטציה בשיטות שונות, כמו Active Contours, שזה מה שרואים פה בשקף אגב, Lazy Snapping, שנדבר עליו עוד מעט, סגמנטציות מורפולוגיות, כן, Image Erode, Image Delete וכו'. אז בקשר לסגמנטציה בשיטה של Lazy Snapping לרקע או אובייקט, מה שמכונה גם Graph Cut, זה משהו שאפשרי במטלאב כבר שנתיים, מאז R2017A. פשוט בתמונה שלכם אתם מסמנים כמה פיקסלים של הרקע, מסמנים כמה פיקסלים של האובייקט, ואתם מקבלים את התוצאה. באותה גרסה שבה הפונקציה הזאת נכנסה למטלאב, אז גם האפ הזה, האפ של ה-Image Segmenter, הוא התחיל לתמוך סוף סוף בתמונות RGB, אז בואו ניקח תמונת RGB ונעשה לה סגמנטציה בשיטה של Lazy Snapping עם ה-Image Segmenter. אז שוב, אני הולך תפריט של האפס, לחפש את ה-Image Segmenter. אגב, אם יש כמה אפס שהם מאוד אהובים עליכם, אפשר פשוט לסמן אותם כאן, ואז הם עולים לפייבוריטס ועולים ישר למעלה. Image Segmenter, הנה הוא פה. אז ניתן את התמונה של ה-M&M's עוד פעם, מ-0, ונבחר באופציה של Graph Cut. יש פה עוד כל מיני אפשרויות לעשות סגמנטציה. לקחתי את Graph Cut, עכשיו אני התבקשתי בעצם לסמן פיקסלים ששייכים לאובייקטים שלי, אז נגיד זה, אלה כמה M&M's, כמה לחיצות, קצת הגזמתי פה ולקחתי גם פיקסלים של רקע, אז אני יכול למחוק. עכשיו אני צריך לסמן פיקסלים של רקע, זה יהיה בצבע אחר, וברגע שאני אסיים, אז אני מקבל את התוצאות של הסגמנטציה. אתם רואים שהוא פספס פה כמה M&M's צהובים, אז אולי הייתי צריך לתת לו עוד איזה כמה דוגמאות של M&M's צהובים. הוא סימן גם קצת יותר מדי רקע, אז אני יכול פשוט להסביר לו שזה רקע ולא אובייקט, אני פשוט דוקר פה איזה כמה נקודות ומשפר ככה את הסגמנטציה, ושוב, ברגע שאני מרוצה, לוחץ Create Mask, מייצא את זה החוצה, וקיבלתי סגמנטציה על בסיס, בשיטת Graph Cut. אוקיי. כן. זה טוב לתמונות, האם זה טוב לתמונות תלת מימד? זה טוב לתמונות RGB. זה לא לסגמנטציה של 3D, תכף אני אתייחס ל-3D, בסדר? אוקיי. דייקום בראוזר. דייקום בראוזר זה כלי שנוסף ב-R2017B עבור יבוא וחקר של קבצי הדמיה רפואית ומידע נפחי תלת מימדי. יש לכם פה למטה בצד שמאל קישור לדוגמה רלוונטית מההלפ. מדי פעם יופיע לכם ככה קישורים כאלה במצגת הזאת, הופיע גם אחד בשקף הקודם. הווליום ויואר, שהוא נוסף ב-R2017A, ושוב תמיד אני מציין לכם פה גם באיזה גרסה כל דבר נוסף, כי אני יודע שלא כולם עובדים בגרסה הכי עדכנית.
אז הווליום ויו הוא מאפשר צפייה במידע נפחי תלת מימדי, או בתור נפח שאפשר לסובב אותו במרחב, או באמצעות אוסף של סלייסים דו מימדיים. יחד עם האפ הזה, נוספה באותה גרסה, R2017, ומאז אותה גרסה, נוספה תמיכה בעיבוד מידע כזה, עיבוד מידע שכזה בעשרות פונקציות, היום אנחנו על סדר גודל של כמעט 70 אלגוריתמים, ביניהם גם בחירה של רוי קובוידי, זה נוסף עכשיו, ב-R2019, תכף נדבר על זה. בעיקרון זה שקף שמתאים יותר לחלק השני של ההרצאה, החלק של האלגוריתמים, אבל אני חושב שכדאי להזכיר את זה כבר עכשיו, שאנחנו מדברים על עבודה עם סוג כזה של מידע. נעבור לרגיסטרציה. אז אישור של תמונות זה תהליך שאנחנו עושים מכל מיני סיבות. למשל, אם אנחנו רוצים למצוא הבדלים בין שתי תמונות של קור באיראן למשל, שאחת מהן צולמה אתמול והשנייה צולמה לפני חצי שנה, אז זה יכול להיות למשל מה שאנחנו רואים פה בחלק העליון של השקף. אפשר לייצר ככה גם פנורמה, תמונת פנורמה מתוך אוסף של תמונות, זה גם סיבה לעשות image registration. לפעמים אנחנו אפילו רוצים ליישר תמונות של אותה הסצנה שצולמו בטכנולוגיות צילום שונות. נניח אחת תמונה רגילה והשנייה תמונה טרמית, תמונת IR. אז רגיסטרציה זה בדרך כלל שלב ראשוני בתהליך עבודה של עיבוד תמונה, ולמעשה המטרה שלו היא למפות תמונה אחת אל אותה מערכת צירים של תמונה אחרת, וזה כרוך במציאה של מטריצת טרנספורמציה מתאימה, וכדי למצוא את אותה מטריצת טרנספורמציה, אנחנו יכולים או לעבוד עם נקודות בקרה, או לעבוד עם פיצ'רים, בעצם נקודות בקרה או פיצ'רים אותו דבר, או לעבוד עם גישה שמבוססת אינטנסיטי, זאת הכוונה. כל אחת מהגישות האלה היא שימושית במקרים אחרים, כמו שגם מוסבר פה בשקף. ב-R2017A נוסף אפ חדש, חכה שיסמו לצלם, ב-R2017A נוסף אפ חדש שנקרא Registration Estimator, הוא מאפשר לחקור מגוון טכניקות של רגיסטרציה בצורה אינטראקטיבית, וכמובן ששתי הגישות שהזכרנו, כן, גם הנקודות בקרה, הפיצ'רים, וגם הגישה מבוססת אינטנסיטי, אז שתי הגישות האלה נתמכות על ידי האפ הזה, ועל ידי שימוש באפ הזה אנחנו יכולים לקבל בצורה קלה את התמונה המיושרת וגם את הטרנספורמציה הגיאומטרית. אז בואו רגע נטען פה את התמונה של הקמרמן, רגע ננקה, כולם מכירים אגב את ה-Quick Access Toolbar פה למעלה? זה לא Image Processing, זה MATLAB CC, כן? אתם יכולים להוסיף שורטקאט פה דרך ההום, להוסיף Favorites, כן? עד New Favorites, ואז לסמן V, ואז זה עולה לכם פה למעלה, ואז בקליק אחד, למשל, מה שהאייקון הזה עושה אצלי, זה Clear All, Close All, CLC. אז אני איתן עכשיו ל-Workspace. אני איתן שתי תמונות, זה בעצם התמונה של הקמרמן שאתם בטח מכירים, והתמונה של הקמרמן מסובב ב-30 מעלות, ואני אפתח את האפ של ה-Image Registration, שנמצא... סליחה, Registration Estimator נקרא. אז קודם כל, הוא פותח לי ברגע שאני אבחר את התמונות שאני רוצה מה-Workspace, מה-Moving ומה-Fixed, אז הוא פותח לי את שתיהן בערוצי צבע שונים. אפשר לראות שהאפ כבר מבצע לנו איזושהי התאמה ראשונית בין נקודות בתמונה אחת לנקודות בתמונה השנייה. ואחרי שאנחנו מנסים לבצע התאמה באמצעות אחת מהשיטות, ושוב, יש פה הרבה שיטות שאפשר להשתמש בהן, אז בואו נגיד נעבוד עם חילוץ פיצ'רים של סרף, נעשה רגיסטרציה. אז אחרי שנבצע התאמה, אנחנו מקבלים בצד שמאל מדד לאיכות של ההתאמה, וגם מידע לגבי משך הזמן שנדרש לצורך ביצוע ההתאמה הזאת. בנוסף, אפשר גם לראות שנקודות שבהן הייתה התאמה, אז הן צבועות פה בצבע אפור בתמונה המיושרת, נקודות שלא נמצאה להם התאמה באחת התמונות, אז הם נצבעו בירוק או בסגול, תלוי באיזה תמונה הם הופיעו, כן? אתם רואים, יש חלק ירוק, חלק סגול. ואפשר גם לעזר בויזואליזציות אחרות, למשל, לראות את התמונה של ההפרשים, כן? אז זה מפה, אני לוחץ על differences, אז זה מראה לי מה ההפרשים. עכשיו, אם אנחנו לא מרוצים מהתוצאה, אז אפשר להפעיל טרנספורמציה אחרת, למשל, אפינית במקום פרוג'קטיב, מה שיש פה, או לשנות את מספר הפיצ'רים שמאותרים, או את האיכות שאנחנו מוכנים לאפשר עבור ההתאמות שמבוצעות, ואפשר גם לבחור שיטת רגיסטרציה אחרת שהיא לא פיצ'ר בייסט, משהו מפה. Okay.
על האפ של תיוג קבצי וידאו ותמונה בעזרת Bounding Boxes או ברמת הפיקסל, אנחנו דיברנו כבר במליאה. לא הזכרתי שיש גם אפ שנקרא Ground Truth Labeler, שהוא מיועד למי מכם שעוסק ביישומים של Automated Driving. אז הזכרתי מוקדם יותר שיש דרכים להוסיף אלגוריתמי אוטומציה לשני האפ שהופיעו בשקף הקודם, אז כמובן שזה רלוונטי גם לאפ שמופיע פה, ויש לכם קישור את עצמו למטה למידע בנושא. בכלי הזה, ה-Ground Truth Labeler, וגם בווידאו לייבלר, הוספנו ב-R2018 את האפשרות להשתמש בסאב-לייבלס ובאטריביוטס. עכשיו זה קצת מבלבל לפעמים, אז אני אעשה סדר, מה זה סאב-לייבל ומה זה אטריביוטס. סאב-לייבל זה משהו שאפשר לצייר, זאת אומרת בתוך לייבל של מכונית, סאב-לייבל זה כל אחד מהפנסים, הצמיגים, לוחית הרישוי, דלתות וכו'. פה בדוגמה, בתוך הלייבל של רוכב האופניים, הסאב-לייבל זה האופניים עצמם, בירוק. אטריביוט זה משהו שמספק לנו מידע לגבי לייבל או לגבי סאב-לייבל, אבל אי אפשר לצייר אותו. אטריביוט זה לא משהו שאפשר לצייר. למשל, פה בדוגמה, להגיד שהרכב בתנועה, להבדיל מלהגיד שהרכב הוא במצב חנייה, זה אטריביוט. אז כאמור, הוספנו אטריביוט וסאב-לייבל, אפשר להכניס אותם באפ, בשני האפ של הוידאו וה-Ground Truth Labeler. נושא אחר, כיול מצלמה. אז ברוס התייחס לזה קצת קודם. תהליך הזה של כיול מצלמה הוא מאפשר לנו לתקן עיוותים של העדשה ולחלץ מידות בעולם האמיתי מתוך וידאו ותמונות, אבל כמו שגם ברוס אמר, זה משהו שיכול לקחת הרבה זמן ויכול להיות די מייגע אם אין לכם מטלאב. ב-R2013 אנחנו הכנסנו את האפ הזה שנקרא קמרה קליברייטור, שהוא מאפשר לעשות אוטומציה לתהליך ולגלות בצורה אוטומטית ורובסטית את הנקודות עניין בלוח השחמט ולהציג כל מיני ויזואליזציות ולקבל תוצאות טובות ובעצם לסיים בכמה דקות משימה שיכולה לקחת ימים של מאמץ בסביבות פיתוח אחרות. ב-R2018A אנחנו הוספנו לאפ הזה, לפני שנה, הוספנו לאפ הזה תמיכה בכיול של מצלמות עם עדשת עין הדג, פישאי קמרז, כמו מה שיש למשל בגופרו. אז החידוש הזה הוא מסייע לעשות אנדר סטורשן לתמונות שצולמו עם מצלמות שכאלה. כן? אני חושב שכן, כן. לא ניסיתי בעצמי, אבל השאלה הייתה אם אפשר לקחת את המטריצה ולהעביר אותה ל-OpenCV, אז אני חושב שכן. באותו הקשר של כיול מצלמות, אז חשוב לציין שיש גם אפ שמיועד לכיול מערכי מצלמות סטריאו. הוא מאפשר לכם למדוד מרחקים אל אובייקטים ולבצע שחזורי תלת מימד. את הדוגמה של שחזור תלת מימד של כף רגל מתוך זוג תמונות בטח כבר ראיתם אותי מציג בעבר, אז אני לא אציג את זה עכשיו שוב. אם זה חסר לכם, אז אני אוכל להראות לכם את זה אחר כך. אז דיברנו על כמה מהאפס וכמה מהחידושים שבהם. בואו נדבר עכשיו על חלק מהאלגוריתמים החדשים. אז מבחינת בחירה של region of interest, למשל כדי לאבד רק אזור מסוים בתוך תמונה, אז אתם בטח מכירים את רוי פולי ואת רוי קואלר, שהם כבר קיימים הרבה שנים ומקלים על יצירת המסכה הבינארית הרצויה. בגרסאות האחרונות, 18B, 19A, אנחנו הוספנו עוד פונקציות להגדרה של region of interest בכל מיני צורות. למשל, draw cuboid שנוספה עכשיו ב-19A עבור מידע תלת מימדי, draw circle ו-draw freehand שנוספו בגרסה שלפניה. בואו נראה קצת קוד. אוקיי. אז אני מציג פה את התמונה של הטווס שמגיעה עם המטלאב, זו. ולמשל, אם אני רוצה לצייר עיגולים מושלמים על גבי התמונה, אז אני משתמש בפקודה draw circle, ואז אני יכול לצייר עכשיו את העיגול שלי, להזיז אותו, להקטין אותו, ובסופו של דבר לייצר את המאסק עם הפקודה create mask, וככה זה נראה. לגבי draw freehand, אז פשוט אותו דבר, draw freehand, ואני יכול לצייר איזושהי צורה שרירותית שמעניינת אותי, אולי את הגוף של הטווס הייתי רוצה, או משהו כזה. אפשר להזיז את זה, אפשר לשחק עם זה. אז זה draw freehand. סגמנטציה. אז
ב-R2018B הוספנו פונקציות שמבצעות סגמנטציה בעזרת K-means clustering. למשל, רואים פה בצד שמאל את החלוקה לשני אשכולות בעזרת הפקודה IMSEG K-means. בצד ימין אתם רואים שימוש ב-IMSEG K-means 3 כדי לבצע סגמנטציה של נפח. אז גם לזה יש לנו קצת קוד שתוכלו לראות. אז אני לא יודע כמה מכם מכירים את המחברת הזאת במטלאב, ושוב, זה לא image processing, זה לא חידושים בעיבוד תמונה, זה מטלאב. כולם מכירים את הנוטבוק של מטלאב, מה שנקרא LiveScript או קבצי MLX? מישהו מכיר? אוקיי, אז זה ממש נוח, אפשר להכניס לפה כותרות, קטעי קוד, תמונות, קישורים, משוואות. זה מה שאתם רואים כרגע, כדי ליצור את זה פשוט עושים New LiveScript, במקום New Script, והסיומת של הקבצים האלה זה כבר לא .m אלא .mlx, הרבה יותר נוח, מאוד מתקדם. אז למשל מה שעשיתי פה, אני אפילו לא זוכר, זה כבר כמה שנים, מאיזה גרסה זה. טענתי פה, מה שעשיתי, טענתי פה הדמיית MRI, ואתם רואים פה שיש גם את האובייקט וגם את הרקע בשחור, ומה שאני רוצה לעשות זה לחלק את ההדמיה הזאת לאשכול של רקע ולאשכול של האובייקט, קלאסטר של רקע וקלאסטר של האובייקט, באמצעות IMSEG K-means 3. זה מה שעשיתי פה, ביקשתי לחלק לשני אשכולות, וזו התוצאה. אתם שמים לב להבדל, כן? אין פה את הרקע השחור שהופיע פה. אז זה IMSEG K-means 3. בדוגמה שהרגע ראינו, עשינו שימוש, כאן בשורה 5, בפקודה VolShow. VolShow. אז השתמשנו בה בשביל להציג בצורה יפה מידע נפחי תלת-מימדי. אם היינו רוצים לראות את הסלייסים, אז היינו יכולים להשתמש בווליום ויואר שהזכרתי מוקדם יותר. עדיין בנושא של הסגמנטציה, אז ב-R2016A אנחנו הוספנו יכולת לבצע סגמנטציית סופר פיקסל יעילה של תמונות RGB ותמונות גרייסקייל באמצעות האלגוריתם של ה-Simple Linear Iterative Clustering. האלגוריתם הזה, מה שהוא עושה, הוא מקבץ פיקסלים לאזורים עם ערכים דומים, ואז אפשר להפעיל כל מיני פעולות של עיבוד תמונה על האזורים האלה בצורה שמאוד מפשטת את הסיבוכיות של הפעולות האלה, שכאמור סגמנטציה היא אחת מהן. הפקודות הרלוונטיות, וביניהן הפקודה סופר פיקסלס שמופיעה כאן, הן נתמכות ליצירת קוד C מתוכן, תכף נדבר על יצירת קוד C, וב-R2016B הוספנו גם את סופר פיקסלס 3, שאתם רואים בצד ימין. אני אעצור פה את הדיון בנושא של סגמנטציה, ואני לא אחזור עוד אחורה בזמן לסגמנטציה בשיטת פאסט מרצ'ינג שהוספנו ב-14B, שגם תומכת בעיבוד מידע תלת-מימדי, ויש גם את הסנייקס, האקטיב קונטור שראינו קודם, שהיא נוספה ב-13A, ומאז 2017A היא גם יודעת לעבוד עם מידע נפחי, ויש עוד הרבה פונקציות סגמנטציה במטלאב, ווטרשט וכולי. אז כאמור, מאז R2017A, ואפילו קצת לפניה, אנחנו הוספנו עוד ועוד תמיכה בעיבוד של מידע נפחי תלת-מימדי. אז זה לא רק הרחבה של יכולות של פונקציות קיימות, אלא גם תוספת של פונקציות שאתם בטח מבינים מהשמות שלהם, מה הן עושות. אז למשל Image Resize 3, או Midfield 3, כן, מסנן חציון תלת-מימדי, Region Props 3, בסדר? אז גם פונקציות חדשות וגם פונקציות קיימות שפשוט הוספנו להם, הרחבנו להם את היכולות לעבודה גם ב-3D. את BW Morph, שיודעת לבצע פעולות מורפולוגיות על תמונות בינאריות, אתם בטח מכירים, פעולות כמו מציאה של סקלטון והסרה של פיקסלים פנימיים שבתוך הצורה וכולי. אז מ-R2018A יש את BW Morph 3, שהיא עושה את אותו דבר, רק פשוט עבור נפחים תלת-ממדיים. למשל כאן אנחנו רואים את התוצאה של פעולה של ניקוי של ווקסלים, שאין לידם ווקסלים שלפחות חצי מהם מכילים ערך ששונה מאפס. זו ההגדרה של האופציה של majority. בגרסאות שיצאו בשנת 2016 היה דגש על Structure for Motion, שזה שחזור של מבנה תלת-ממדי באמצעות מצלמה נעה, או כמה מצלמות שנעות, שזה שימושים מאוד עבור יישומים של סריקות תלת-ממד ומציאות רבודה, Augmented Reality. מ-R2016A אפשר לשערך את הקמרה פוז ואת המבנה התלת-ממדי של סצנה מתוך אוסף של תמונות דו-ממדיות,
וחלק מהפונקציות שנוספו בזמנו נתמכות על ידי הכלי שממיר קוד MATLAB לקוד C, שנדבר עליו עוד מעט. אתם רואים פה visual odometry בצד, אז מה זה בעצם visual odometry? יש לנו visual slam, שזה כמו structure for motion, אבל הוא משמש בעיקר לניווט, וvisual odometry זה בעצם visual slam פשוט יותר. פחות מדויק, אבל יותר מהיר. Point clouds. Point clouds זה מי שלא יודע, בגרפיקה ממוחשבת ובראייה מוחשבת ובעוד תחומים. Point clouds זה בעצם אוסף של נקודות מידע שמיוצגות באיזושהי מערכת קורדינטות. נקודת מידע יכולה להיות למשל ערכי XYZ של נקודה על משטח של אובייקט, או ערכי RGB של פיקסל בתמונה, וזה גם יכול להיות דיסקריפטור מסדר יותר גבוה. בפוינט קלאוד פשוט יש הרבה מאוד נקודות מידע, זה קלאוד של פוינטס, ואנחנו מדברים פה על סדר גודל של מיליונים, זה יכול להיות. מאיפה אנחנו מקבלים פוינט קלאודס? אז פוינט קלאודס אנחנו מקבלים מכל מיני מקורות, זה יכול להיות ממערך של מצלמות סטריאו, זה יכול להיות ממצלמת עומק כמו קינקט, זה יכול להיות מליידר, וכולי וכולי, ויש לפוינט קלאודס הרבה הרבה שימושים, משחזור של תלת מימד, דרך רגיסטרציה של מידע מהתקני חישה שונים, ועד מערכות התראה מפני התנגשות ועיבוד של מידע נפחי. ב-R2015A, לא מה שמופיע פה רגע בשקף, ב-15A אנחנו הוספנו למטלאב הרבה פונקציות לעבודה עם פוינט קלאודס, שהקוד שלהם הוא מאוד יעיל, הביצועים הם בהחלט ברי השוואה עם ה-PCL, הפוינט קלאוד לייברי, למי שמכיר, והיום אפשר להמיר הרבה מאותן הפונקציות לקוד C, תכף נדבר על זה. מאז ההכנסה של התמיכה בפוינט קלאודס התווספו עוד יכולות, למשל, הקריאה של מידע של פוינט קלאודס מתוך סנסורים של ולודיין, שזה נוסף בגרסה לפני האחרונה, ב-18B, זה מה שאתם רואים פה בשקף. מטריקות להערכה של איכות של תמונות. אז אתם בטח מכירים את השיטות הישנות, להעריך איכות של תמונה על סמך השוואה עם תמונה אחרת, שהיא בדרך כלל התמונה הטובה יותר או התמונה המקורית. אני מתכוון לשיטות כמו mean square error או ערך מוחלט של ההפרש, את זה אנחנו מכירים. יש שיטות להעריך איכות של תמונה על ידי השוואה של התמונה עם איזשהו מודל טיב, שאומן בעזרת הרבה תמונות. זה נקרא no reference matrix, ומ-R2017B אנחנו הוספנו שיטות כאלה לתוך המטלה, ויש לכם את הרשימה המלאה בשקף. אם למשל ניקח את התמונות שבצד, שאחת מהן היא בעצם הגרסה המורעשת של האחרת, אז אנחנו נראה גם שהסקור של האיכות שלהן יהיה שונה. אם אנחנו נעבוד למשל בשיטה של בריסק, אז הערך שנקבל עבור התמונה המורעשת הוא יהיה גבוה יותר, שזה אומר שהיא פחות איכותית. אפשר אגב גם לאמן מודל חדש, וזה על סמך תמונות שיש לכם, וציוני איכות שאתם נתתם להם. אז אתם יכולים ליצור מודל הערכת תמונות חדש. ביצועים. אז בנוגע למהירות הריצה של פונקציות, דבר ראשון, MATWORKS כל הזמן משפרת את הפונקציות של הכלים השונים, כולל הכלים בתחום שלנו של עיבוד תמונה וראייה מוחשבת, והן פשוט הופכות להיות יעילות יותר ומהירות יותר. בנוסף, בהקשר הזה, כדאי להזכיר את המנוע הרצת הקוד החדש, שנוסף ב-R2015B, אז מי שעובד עם משהו ישן יותר מזה, אז צר לי. בעבר MATWORKS פשוט השתמשה בשיטה שנקראת Just-in-Time Compilation כדי להאיץ חלק משפת המטלאב. היום משתמשים בה פשוט עבור כל השפה, וזה מה שמביא להאצה במהירות של הריצה של הקוד. אתם לא צריכים לעשות שום דבר מיוחד כדי להשתמש בפיצ'ר הזה, אתם פשוט צריכים לעבוד עם הגרסה הרלוונטית, כן, R2015B וצפונה, ופשוט היישומים ירוצו כמעט תמיד יותר מהר. נקודה נוספת, כמו שאתם יודעים, יש למטוורקס את הכלי שנקרא Parallel Computing Toolbox, דיברנו עליו מוקדם יותר, הוא מאפשר לכם להאיץ ביצועים של אלגוריתמים בכלל, ובתחום שלנו בפרט, על ידי שימוש בכמה קורס של CPU, או בקלאסטר של מחשבים, ואפילו בעזרת ה-GPU, כרטיס המסך, וברוס דיבר על זה קודם. עד כאן לגבי פונקציות ואלגוריתמים חדשים. לגבי יכולות חדשות בתחום של ה-Deep ו-Reinforcement Learning, אנחנו דיברנו על זה די הרבה במליאה, והזכרתי את החידושים בגרסאות האחרונות ובמיוחד בגרסה העדכנית, אז אין יותר מדי מה להרחיב, רק נקודה אחת, מ-R2017B אפשר להשתמש ב-Deep Learning בשביל לבצע כל מיני משימות של עיבוד תמונה מסורתיות, כן, קלאסיות, למשל denoising שאתם רואים פה בשקף, או יצירה של תמונות ברזולוציה גבוהה מתוך תמונות ברזולוציה נמוכה, אז אפשר להשתמש בזה בתוך המטלאב.
ונושא הבא, הנושא של ממשקים פתוחים למערכות וכלים חיצוניים, ברוס דיבר על זה בהרצאה שלו, אז אני לא ארחיב. אז נשארנו בעצם רק להתייחס לחידושים בהקשר של תמיכה ביצירת קוד למגוון רחב של טארגטס. בשנים האחרונות מאוד שופרה התמיכה בפונקציות מעולם הראייה המוחשבת והעיבוד תמונה. אפשר היום להמיר לקוד C, C++ בצורה קלה, כ-100 פונקציות מתוך ה-Image Processing Toolbox, ואת הרשימה המלאה שלהם אפשר למצוא באל. כאן למשל, אנחנו רואים פונקציות שהחלו להתמך עכשיו ב-R2019A. שתי התחתונות אגב, הן פונקציות חדשות בכלל ב-Image Processing Toolbox. זאת אומרת, זה לא שהפכו פונקציה מסוימת עכשיו לברת המרה לקוד C, אלה ממש פונקציות חדשות שמלכתחילה אפשר להמיר אותן לקוד C. פונקציה האמצעית, ה-in-paint coherent, היא רלוונטית לתחום ה-in-painting, והפונקציה השנייה היא קשורה להמרה בין מרחבי צבעים. גם ב-computer vision toolbox, אז יש לנו את ה-image processing toolbox, ויש לנו את ה-computer vision toolbox. אגב, אחד השינויים בו זה שכבר לא קוראים לו computer vision system toolbox, אלא קוראים לו computer vision toolbox, זה עוד חידוש. אז ב-computer vision toolbox, התמיכה ביצירת קוד C, C++ השתפרה דרמטית בשנים האחרונות, וגם בו נתמכים כבר כ-100 אלגוריתמים, אז יש לנו 100 ב-image processing, 100 ב-computer vision, ועוד הרבה ב-MATLAB ובכלים האחרים. אז דיברנו על point cloud מוקדם יותר, ואמרנו שהיום אפשר לייצר קוד מתוך הרבה מהפונקציות הרלוונטיות לעבודה עם ענני נקודות, אז ב-R2019 בהחלט הייתה התקדמות משמעותית בהקשר הזה. מה שאתם רואים פה בשקף זה רשימה מאוד חלקית. 2017A אנחנו הוספנו את היכולת לגלות אובייקטים באמצעות Aggregate Channel Features, והפונקציה שנוספה בזמנו, ACF Object Detector, היא עכשיו, ב-R2019, היא נתמכת סוף סוף להמרה לקוד C++, אז נוספה לפני שנתיים ועכשיו היא נתמכת. גם הפונקציה של ה-Detect ORB Features, היא נוספה ב-19A, זו פונקציה חדשה, היא מאפשרת לגלות Oriented Fast and Rotated Brief Key Points, למי שמכיר, אז גם היא כבר נתמכת להמרה על ידי MATLAB קודר. למי שלא מכיר, ORB זה שילוב של פיצ'רים, של פאסט ושל בריסק, ושל בריף, שהוא מאוד מהיר, הוא מאוד חסכוני בזיכרון והוא מאוד מדויק. אז היום אנחנו רואים כבר שימוש הולך וגובר ב-ORB פיצ'רס על חשבון סיפט ועל חשבון סרף. נקודה אחרונה בשקף הזה, האובייקט של הגלאי אובייקטים בגישה של יולו, יולו V2, אז כפי שכבר הבנתם, הוא נוסף ב-R2019 וגם הוא נתמך ליצירת קוד, וזה למעשה גלאי האובייקטים הראשון של MATLAB שנתמך גם על ידי ה-GPU קודר, שממיר את זה לקודה, לא רק ל-C, ותכף נדבר עוד קצת על הכלי הזה. יש עוד פונקציות מתחומים נוספים של עולם הראייה הממוחשבת שנתמכות כעת ליצירת קוד C, C++, למשל החישוב של מפת דיספריטי שאתם רואים למטה, באמצעות בלוק מאצ'ינג או באמצעות סמי גלובל מאצ'ינג, BM או SGM, גם זה נתמך עכשיו ליצירת קוד. ועדיין בהקשר של יצירת קוד, אז נדבר קצת על ה-GPU קודר. אז ה-GPU קודר זה כלי שנוסף ב-R2017B, לפני שנה וחצי, והוא תומך ביצירת קוד קודה לא רק מתוך Neural Networks, אלא הוא גם מאפשר להאיץ אלגוריתמים של עיבוד תמונה וראייה מוחשבת עם ה-GPU. אז אתם רואים פה כמה דוגמאות להאצה שניתן לקבל בדרך הזאת, בהשוואה למימוש בקוד C של אותם האלגוריתמים שרץ על CPU. אז למשל, חילוץ פיצ'רים של סרף, פי 700 יותר מהר. ודבר אחרון בהקשר של יצירת קוד שחשוב לדבר עליו, זה המרה אוטומטית של קוד MATLAB לקוד HDL. אז למי שלא יודע, ב-R2015A אנחנו הוספנו כלי שנקרא Vision HDL Toolbox, שהוא נועד להקל על פיתוח של מערכות עיבוד וידאו, עיבוד תמונה וראייה מוחשבת, ל-FPGAs ול-ASICs. אז אני מקווה שאתם התרשמתם מהחידושים הרבים בכלים של העיבוד תמונה וראייה מוחשבת שעשינו ושהכנסנו בשנים האחרונות. אלה הם הפירות של ההשקעה העצומה שלנו בתחומים האלה. ואם לסכם, למה להשתמש במטלאב עבור עיבוד תמונה וראייה מוחשבת? אז דבר ראשון, מטלאב פשוטה לשימוש, הסינטקס שלה קל, התיעוד שלה, כמו שאתם יודעים, מעולה. ואם נתקלים בבעיה, אז תמיד עומדים לרשותכם התמיכה הטכנית של סיסטמטיקס ומהנדסי האפליקציה המקצועיים שלה. דבר שני זה האפס, אותם ממשקים אינטראקטיביים שמאפשרים לכם לפתח אלגוריתמים בצורה מהירה.
ושאפשר לקבל מהם בצורה אוטומטית קוד מטלאב שמסכם את כל מה שאתם עשיתם. וסיבה שלישית זה הכלים של היצירת קוד עבור מערכות אמבדד שחוסכים לכם המון זמן כשצריך להפוך את האלגוריתם שלכם לקוד C או C++ או CUDA או HDL. למידע נוסף אתם מוזמנים לבקר באתר שלנו ובבלוג שאני כותב במטלאב with fun. יש לנו גם קבוצת לינקדאין למשתמשי מטלאב וסימולינק בישראל. אתם יכולים להמשיך ללמוד גם דרך הסמינרים שלנו והכנסים שלנו, דרך קורסים של עיבוד תמונה וקורסים של ראייה מוחשבת וקורסים של דיפ לרנינג שאנחנו מעבירים אצלנו בסיסטמטיקס. יש וובינרים שאתם יכולים לראות, וכמובן שאנחנו נרשותכם תמיד בטלפון שמופיע פה למטה. זהו, תודה רבה.